ושוב תודה רבה, אלון. אני יודע שהפאנל נקרא מדע ותודעה, וסביב מיינדפולנס ממש יש חיבור, כמו שתכף תראו, בין מדע עמוק, אמיתי, יסודי, ותודעה, והמוח שלנו כמובן. אני רוצה להתחיל במה זה מיינדפולנס. ההגדרה של מיינדפולנס היא לשים לב מתוך כוונה בהווה וללא שיפוטיות. קודם כל, תשומת לב. במדיטציה הקצרה שעשינו, שבמה שאני אוהב בה שהיא כמו מביאה את כל המיינדפולנס ברגע אחד קצר, התחלנו בלשים לב. מה שלומי? מה שלומי? שאלה כל כך חשובה שאנחנו שוכחים לשאול הרבה פעמים. אז לשים לב. ומתוך כוונה אנחנו לומדים לכוון את הקשב. גם לשים לב לכוונה שלי, אבל גם לכוון את הקשב למה שחשוב לי. אני חושב שתסכימו איתי שאנחנו חיים בהפרעת קשב נרכשת, אחרי זה סולי בטח תדבר על זה. אני לא אומר דרך אגב שאין הפרעת קשב אורגני, אבל אני חושב שגם מי תמיד היה לו הרבה קשב ויכולת ריכוז, אנחנו חיים כל כך הרבה הסחות דעת, ולכן עוד יותר חשוב בעידן הזה, היכולת להתרכז, לאמן את מערכת הקשב שלנו. ואתם תראו שבמיינדפלנס אנחנו ממש מאמנים אותה, אנחנו רואים את זה היום בסריקות מוח. כאן ועכשיו, להיות כאן ועכשיו. הראש רץ לעתיד, לעבר, שוב ושוב לחזור לכאן ועכשיו, להיות כאן ועכשיו. התחושות הן כאן ועכשיו. הנשימה היא כאן ועכשיו. וללא שיפוטיות, עם גישה של קבלה וסקרנות. ומיינדפולנס היא גישה, היא מיינדסט, מיינדסט של קבלה, של סקרנות, של חמלה עצמית, סקרנות למה שקורה לי ולמה שיש מרגע לרגע. ומדיטציה היא אחד הכלים הכי טובים שיש כדי לאמן את עצמנו במיינדפולנס. אז הרבה פעמים שואלים אותי מה ההבדל בין מיינדפולנס למדיטציה. מיינדפולנס זה הגישה, זה האיכות של נוכחות שלכל אחד יש אותה במידה כזאת או אחרת, אבל אצל הרבה מאיתנו עקב סטרס הכרוני, עקב כל מיני התניות, זה מקבל מעט מאוד מקום בחיים שלנו, אם בכלל, ואפשר שזה יקבל הרבה יותר. ומדיטציה היא דרך נפלאה כדי לאמן את עצמנו במיינדפולנס. פרופסור דוידסון הוא חוקר מוח שבשנות הקולג' שלו למד מיינדפולנס ומדיטציה, התעניין בזה, המשיך לתרגל הרבה שנים. כשהוא רצה להתקדם בקריירה האקדמית שלו, הוא הבין שכדאי שהוא יניח לזה. מדובר על שנות ה-70, זה, אמרו לו, אם תלך לכיוון הזה, חבל על הזמן שלך, אולי, אלון, אתה מכיר דברים כאלה מהניסיון האקדמי שלך. אה, אבל בשנת 95 הוא פגש את דאי למה, והדאי למה אמר לו, בבקשה, לך תחקור את המדיטציה, את המיינדפולנס, בבקשה, תגיד לי, האם זה אפקטיבי ומשפיע או לא? אם זה לא משפיע, אני רוצה לדעת, כי חבל שאני אשקיע כל כך הרבה במשהו שלא משפיע. אבל אם זה משפיע, אז גם כדאי שאני אדע, וגם כדאי שעוד אנשים ידעו, ודרך המחקר הזה אולי יוכלו להתחבר בדרך אחרת למיינדפולנס. וריצ'י התחיל לחקור מיינדפולנס. הוא פנה לפרופסור ג'ון קבט-זין, שהעביר כבר סדנאות מיינדפולנס, ובעצמו חקר את ההשפעות שלהם, בעיקר בהקשר של כאב, העביר את זה בתוך בית חולים במסצ'וסס. הם לקחו קבוצה של אנשים שעברו קורס מיינדפולנס, ובדקו את המוח שלהם לפני ואחרי, ואחד הדברים המדהימים שהם ראו, זה שיש יותר פעילות באזור הקדם מצחי השמאלי, לעומת הימני. מדענים באותה תקופה אמרו שהיחס הזה בין פעילות באזור הקדם מצחי, האזור שמאחורי המצח השמאלי לימני, קשור לרמת העושר. וחשבו שזה משהו קבוע, אבל הם הראו שאחרי הקורס, וגם שנה אחרי, זאת אומרת גם שעשו מחקר מעקב שנה אחרי הקורס, היה שינוי בדפוס הפעילות הזה. האזור השמאלי קשור יותר לרגשות של תגמול, של עושר, של לפנות אל החוויה. האזור הימני קשור לרגשות שליליים, לרגשות של דחייה, של הימנעות. והם ראו כבר במחקר הראשוני הזה שינוי במשמעותי. בהמשך, ריצ'י דוידסון הלך והמשיך לחקור גם אנשים שעושים קורס של חודשיים, אבל גם אנשים שתרגלו הרבה מאוד מדיטציה. למשל, כשהוא חקר את מתיה ריקארד, ועשה למתיה ריקארד סריקת מוח, מתיה ריקארד היה מדען צרפתי שהפך לנזיר טיבטי, היחס הזה בין האזור הקדם מצחי הימני לשמאלי, היה הכי גבוה שנמדד עד אותה תקופה, ובטיימס הכריזו עליו כעל האיש המאושר בעולם.
מיינדפולנס משפיע לפי הרבה מחקרים, ואני אגיד, מדעני מוח אוהבים לחקור מיינדפולנס כי כל כך רואים את ההשפעה של זה והתוצאות ברורות. רואים השפעה על מערכת הקשב, שנהיית יותר פעילה, יותר חזקה, יותר משפיעה. רואים השפעה על מערכות של ויסות רגשי וויסות של כאבים. גם אזור שנקרא ACC, גם האינסולה שקשורה למודעות גופנית ונוכחות גופנית, גם האמיגדלה, אותו אזור שידוע בתור האזור שמייצר בעצם את הסטרס, פעמון ההזעקה של הגוף, מה שראו שממש האמיגדלה קטנה במוח, ומי שממשיך לתרגל, רואים שהאזור הקדם-מצחי מסוגל להפחית ולווסת את האמיגדלה. אז מיינדפולנס להיות כאן ועכשיו, בחודשיים משנה את המוח, וזה ככה יש לזה הוכחות מדעיות ממש חותכות. תודה רבה.